שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקודמים למדנו מה זה דמיון מטריצות, וראינו שדמיון מטריצות הוא יחס שקילות. בשיעור הזה נכיר מושג חדש שנקרא מטריצה לחסינה. בואו נתחיל. בואו נזכר הפעם בתיאוריה שאנחנו צריכים. יש לנו A מטריצה ריבועית, מסדר N על N, אז B דומה ל-A אם קיימת P הפיכה, כך ש-B שווה ל-P מינוס 1 A הוא P. ראינו שדמיון הוא יחס שקילות, מה זה אומר יחס שקילות? A דומה לעצמה, אם A דומה ל-B אז B דומה ל-A, זה אומר שאנחנו יכולים להגיד שמטריצות הן דומות, מבלי להגדיר את הכיוון מי דומה למי, ואם A דומה ל-B וגם B דומה ל-C אז A דומה ל-C, מה שאומר שאפשר לקבוע דמיון בין שתי מטריצות על ידי דמיון למטריצה שלישית משותפת. בשיעור הזה כמובן נגדיר את מושג הלכסון. אז בואו נתחיל מההגדרה. A, מטריצה מסדר N על N, נקראת לחסינה, או ניתנת ללכסון, מעל לשדה F, אם היא דומה למטריצה אלכסונית. בואו נזכר מה זה אומר להיות דומה, אבל למטריצה אלכסונית, לא למטריצה B כלשהי. זה אומר, כלומר, קיימות P הפיכה ו-D אלכסונית, הפעם המטריצה B צריכה להיות אלכסונית, ב-FNN, כי אנחנו רוצים לחסון מעל F, לכן הכל חייב להימצא בשדה F, כל האיברים, כך ש-P מינוס 1 AP שווה D. דמיון ל-D אלכסונית. המטריצה P נקראת מטריצה מלחסנת. היא מביאה את A למטריצה אלכסונית, לכן קוראים לה פי מלחסנת. בואו נראה דוגמה. שיעור שעבר חקרנו קצת את המטריצה A, 2, 3, 7, מינוס 2. מצאנו B שדומה לה ו-C שדומה לה על ידי זה שבחרנו כל מיני מטריצות הפיכות וחישבנו את הקשר. הפעם נבחר את המטריצה P ההפיכה להיות 1, 3, 1, מינוס 7. בואו נחשב את ההופכית שלה, זוכרים? ב-2 על 2 יש לנו נוסחה, p-1 זה 1 חלקי הדטרמיננטה, 1 חלקי מינוס 10. באלכסון מחליפים את סדר האיברים, מינוס 7 ו-1 במקום 1 מינוס 7. מחוץ לאלכסון מחליפים סימן, במקום 3-1 יהיה לנו מינוס 3, מינוס 1. זהו, יש לנו p-1, יש לנו p, יש לנו a. בואו נעשה את החשבון. p-1ap שווה, נציב את המטריצות לפי הסדר שמופיע כאן, הנה p-1, הנה a והנה p, ונתחיל לבצע את הכפל של שלושת המטריצות, קודם נכפול את שתי הימניות, נקבל 5 15 5-35, עכשיו נכפול במטריצה שנמצאת בצד שמאל, נקבל מינוס עשירית כפול המטריצה E, נכניס מינוס עשירית פנימה, וקיבלנו בסוף 5-0, מינוס 5, כלומר קיבלנו את המטריצה האלכסונית, d, שהיא 5, 0, 0 מינוס 5. אהה, מצאתי p, כך ש-p מינוס 1 a,p שווה ל-d אלכסונית. מה זה אומר? זה אומר ש-a מטריץ אלכסינה. אה, אתה שואל אותי איך מצאתי את המטריצה p. מכל המטריצות ההפיכות בעולם, איך הגעתי דווקא למטריצה p הזאת, שהביאה את a למטריצה אלכסונית. שאלה מצוינת. על זה אנחנו נדבר בפרק הבא. בואו נראה עוד דוגמה. זוכרים את המטריצות שלנו מסדר 3 על 3? A ו-B, כבר ראינו אותם בסרטון הקודם, ושאלנו האם A דומה ל-B או B ל-A, האם A ו-B דומות. אם כך, שימו לב, בדקו שעבור המטריצות ההפיכות P ו-Q שאני אכתוב עכשיו, הנה, P והנה, Q, מתקיים, את זה תצטרכו לבדוק לבד, p מינוס 1 ap זה אותו דבר כמו q מינוס 1 bq ומה שיצא בסוף 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 2. אהה, נקבל בעצם ששתיהן דומות למטריצה אלכסונית ולכן הן לחסינות. a דומה לאלכסונית הזו, b דומה לאותה אלכסונית על ידי p ו-q מלכסנות שזה המטריצות ש... אני נתתי לכם פה, וכמובן שזה גם אומר שהמטריצות דומות בעצמן, A ו-B דומות, כי הן דומות לאותה אלכסונית שכתובה כאן, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 2. בפרק 10 אנחנו נלמד איך מוצאים P כזו ומתי היא בכלל קיימת כדי למצוא אותה. זה מה שאמרנו. למצוא דמיון לאלכסונית זה קל. יש לנו פטנט, יש לנו שיטה, יש לנו אלגוריתם שאומר לנו מתי מטריצה P כזו קיימת ואיך מוצאים אותה. אבל בשביל זה תצטרכו לבוא לפרק 10 שיגיע בקרוב. תודה רבה לכם.